משום קשר למה שהכל היהודי, או שזה לא נקרא, הערוץ הקיקיוני הזה, ניסה לתאר. ערוץ לא קיקיוני, חשף סיפור מאוד מעניין ועוד הרבה מאוד סיפורים מעניינים. אתר הכל היהודי הוא בעיני אחד מכלי התקשורת החשובים ביותר היום במדינת ישראל ובמחנה הלאומי. צריך לומר את האמת, המידע ותחקירי העומק שהכל היהודי עשו סייעו בצורה רבה מאוד לנו לגבש את ההתנגדות העיקשת שלנו להקמת ממשלה שנשענת על התנועה האסלאמית. רק בשנה האחרונה הכל היהודי היה לצידנו ועזר לנו בנושא של חילוץ בנות משכם ומאוד מקומות. האינטרס של הכל היהודי הוא ערבות הדדית, לעזור ליהודים. אנחנו לא רואים את זה בתקשורת היום. הכל היהודי יש לו קול ברור, נקי, חלק של מה שקורה בשטח באמת. הוא ממש מייצג אותנו כמשפחות שכולות במלחמה שלנו. באים ושמים את זה על השולחן בצורה הכי ברורה. התחקירים של הכל היהודי חשפו את האמת מאחורי העימותים שבהם ערבים וגורמי שמאל שהם ממומנים על ידי גורמים מחול, באים ויוצרים פרובוקציות. אולי התחקירים של הכל היהודי, המשטרה לא הייתה עושה את העבודה הזאת. רק לאחרונה החשוד מאריאל, שנחקר בחשד לרצח, בזכות התחקיר המעמיק של הכל היהודי, הביא לחשיפת האמת. אני רוצה להגיד מה פורסם היום. באתר הכל היהודי על זהותם של הפורעים האלה. בנושא זה ניסו כבר לברר בתחקיר של אתר הכל היהודי מהם המספרים של הנוער הנושר ממוסדות רווחה. רק נגיד שמי שמצאו את הקטעים האלה ברשת הם אנשי הכל היהודי. השנה האחרונה של הכל היהודי הייתה מרוץ מטורף של תחקירים וחשיפות שעזרו לכולנו, ברוך השם, לפקוח את העיניים ולהבין עם מה אנחנו צריכים להתמודד. התחקירים שפרסמנו הובילו, ברוך השם, לשינויים משמעותיים בהמון המון תחומים. ומה הלאה? יש לנו תוכניות להכפיל ולשלש את היקף העבודה, לעסוק בנושאים נוספים, להגדיל משמעותית את היקף התפוצה, וכך להגביר את ההשפעה של התחקירים החשובים. בשביל זה אנחנו חייבים אתכם. הצטרפו אלינו. ויחד משנה מציאות. אז יאללה, כנסו לקישור ועזרו לנו להמשיך בכל הכוח.